קוראים לך? את מדהי וחכה ומקסי. נכון, כל הכבוד. כל הכבוד, יפה שלי. תגידי משהו, ממי. איך עושה חתול? ואיך עושה כלב? נכון, ואיך עושה דג? עוד פעם, איך עושה דג? כן, נכון. תגידי לי, איך עושה פרה? נכון, ואיך עושה הג'ירפה? נכון, היא עושה עם הפה. תגידי משהו, איך עושה הפיל? נכון. ואיך עושה חמור? איך עושה חמור? נכון, ואיך עושה כבשה? לא שמעתי, איך עושה כבשה? נכון, ואיך עושה נמר? לא, זה פיל, איך עושה נמר? לא זוכרת איך הוא עושה עם הציפורניים, איך הוא עושה? נכון, נמר? לא? מה זה, גבה? ואיך קוראים לך? גבה, נכון, איפה אף? אף של מאיה? זה פה, לא? איפה אף של מאיה? מה, התבלבלת? את יפה? איפה אוזן? נכון, זה אוזן. תגידי ביי ביי. אוי, את